אוראל, מסטרנטית במחלקה לאפידמיולוגיה פה בפקולטה למדעי הבריאות. המנחה שלי הוא דוקטור עידן מנשה, ואני לקחתי חלק במחקר שבא לבחון האם לאוטיסטים יש תווי פנים ייחודיים. אוטיזם זו מחלה מורכבת מאוד, כאשר קיימים סימפטומים נוספים מעבר לסימפטומים הידועים, כמו למשל מורפולוגיה ייחודית, כאשר חלק מהסיבות ממנה נובעת המורכבות הזאת זה הטרוגניות גנטית. כאשר אותה הטרוגניות גרמה לחוקרים שונים לבחון האם קיים קשר בין אוטיזם לסינדרומים גנטיים שונים. וכחלק מסקירת הספרות שביצענו עבור המחקר, אכן מצאנו שנמצא קשר בין אוטיזם לסינדרומים שונים. פה ניתן דוגמה של חלק מהסינדרומים, כמו פראדר ווילי, פרג'ל איקס ורט וויליאמס. כאשר הקשר יכול להיות קשר גנטי, כמו מוטציה בכרומוזום איקס, או קשר התנהגותי קוגניטיבי, כמו למשל כישורי שפה לקויים. דבר נוסף מעניין שראינו במחקרים שבחנו את הסינדרומים, היא שמצאו מורפולוגיה ייחודית עבור הלוקים בסינדרומים, כמו למשל אסימטריה בפנים, מצח בולט, וניתן לראות פה את מגוון המורפולוגיות השונות. חלק מהחריגות המורפולוגיות בסינדרומים נקראות MPAs, שזה Minor Physical Anomalies, שמדובר בחריגות מורפולוגיות קלות, שאינן פוגמות בבריאותו ובאיכות חייו של האדם. ניתן לראות פה דוגמה ל-MPAs, כאן מופיע גשר אף רחב בהשוואה לגשר אף הצר שמופיע בתמונה השנייה. דוגמה נוספת ל-MPAs זה מרחקים שונים בין העיניים, מרחק שונה בין האף לפה, כאשר הדבר שחשוב לציין לגבי ה-MPAs הללו, שהם מצויים גם באוכלוסייה הכללית, באחוז נמוך וגם בחומרה קלה יחסית. כאשר המחקרים שבוחנים את ה-MPAs מחלקים אותם לפי מקור החריגה המורפולוגית, כאשר MM הוא ממקור עוברי, ה-PV הוא ממקור שלאחר הלידה. ניתן לחקור את אותם MPAs על פי אזור אנטומי, כאשר יש חוקרים שבודקים אותם על פי 6 אזורים, או על פי אזור אחד, למשל רק בפנים. כמו כן ראינו שיש מגוון נרחב של דרכי מדידה של ה-MPAs, כמו למשל וולדרופ סקייל, שהוא בוחן עבור כל חריגה מורפולוגית, האם היא קיימת או איננה, או האם היא קל או חמור, מבחינת רמת החומרה שלה. זו דוגמה למחקר שבדק את ה-MPAs באוטיזם. זה מחקר שפורסם בשנת 2008 ובוצע באיטליה וצרפת. הם למעשה אספו תמונות מקבוצת ילדים אוטיסטים וקבוצת ביקורת, ובדקו את ה-MPAs ב6 אזורים אנטומיים, כאשר עבור כל אזור הם חישבו ממוצע של ה-MPA. וניתן לראות שפרט לאזור העיניים ואזור כפות הרגליים, שייתכן שלא נמצא הבדל בממוצע בגלל מדגם קטן, בכל שאר האזורים ממוצע ה-MPAs גבוה בקבוצת האוטיסטים בהשוואה לביקורת. דבר נוסף מעניין שהם מצאו פה, ניתן לראות פה בגרפים הללו, שאין תלות במקור החריגה המורפולוגית. זאת אומרת שגם במקור עוברי וגם במקור שלאחר הלידה, יש ממוצע MPAs שהוא גבוה בקבוצת האוטיסטים בהשוואה לקבוצת הביקורת. אז מסקירת הספרות ראינו שקיימים מספר פערי מידע, כאשר הפער החשוב והעיקרי הוא שכל המחקרים שנעשו עד כה מדדו את ה-MPAs מבחינה איכותית ולא מבחינה כמותית. זאת אומרת שאומנם הם מדדו את החריגה המורפולוגית בסנטימטרים, אבל הם ישבו בין שתי הקבוצות האם זה גדול או קטן מהביקורת. וקיימת חשיבות רבה שיהיה גם מדד כמותי, אז הוא הרבה יותר מדויק. כמו כן, השתמשו ברזולוציית זיהוי של MPAs שהיא יחסית נמוכה, ולפי מה שאנחנו יודעים, פרט למספר מחקרים שבחנו אסימטריה בפנים, לא נעשו מחקרים על תווי הפנים באופן כללי. זאת אומרת שהם בחנו MPAs מסוים, בחנו מרחקים בין עיניים או רוחב אף, ולא בחנו את הפנים באופן כללי.
ולכן יש לנו מספר מטרות מחקר. המטרה העיקרית היא לבחון האם לילדים אוטיסטים יש תווי פנים ייחודיים בהשוואה לילדים בקבוצת הביקורת. כאשר מדובר בתווי פנים, מדובר על הפנים באופן כללי. יש לנו מספר מטרות משנה. מטרה אחת היא לבחון האם יש תווי פנים ייחודיים בתוך תת קבוצות, בתוך קבוצת הילדים האוטיסטים. כאשר את שתי המטרות הללו אני לא אציג בפניכם, היות וזה עדיין בשלב של עיבוד נתונים. כאן מדובר על ה-MPAs עצמם. כאשר נבחן MPAs, את השוני ב-MPAs בקבוצת המקרים לעומת קבוצת הביקורת, וכן נבחן האם קיים תת סוגים, קיים שונות ב-MPAs בתת סוגים בתוך קבוצת הילדים האוטיסטים. אגב, אז להיות בסנטימטרים, כאילו יחס לקונטרול, מאץ' קונטרול או ביחס? כן, ביחס למאץ' קונטרול, כן. אז כחלק עיקרי של המחקר יצרנו שיתוף פעולה עם חברת FDNA, שזו חברה שמתמחה בעיבוד ממוחשב של תמונות. כאשר מטרתה העיקרית הוא לבצע התאמה בין תמונה שמועלית להם לאתר, כאשר תוך כדי העלאה לאתר התמונה מקודדת, זאת אומרת שאין גישה לתמונות פרט למי שמעלה את התמונות, ויש להם אלגוריתם מיוחד שמסוגל להשוות, לעשות התאמה בין תווי הפנים שהעלינו לבין סינדרומים גנטיים ידועים. כשבפועל זה מתבצע באופן שבן אדם מעלה תמונה לשרת של FDNA, התמונה מקודדת, האלגוריתם שיש לו גם מידע מתווי פנים ממקרים ידועים של סינדרומים גנטיים שונים, כשיש להם גם את כל המידע הגנטי, קוגניטיבי, כל המידע על אותו סינדרום, והוא מבצע התאמה בין התמונה שהוא עלתה לו לשרת לבין תמונות אחרות שקיימות לו במערכת, וככה הוא בודק את הסבירות של אותה תמונה להיות עם סינדרום גנטי מסוים. אבל אין להם מידע על אוכלוסייה של אוטיסטים, ולכן עלה הצורך לבצע את המחקר הזה. עכשיו, חלק עיקרי בטכנולוגיה, בטכנולוגיה הזאת אנחנו השתמשנו, יש לאלגוריתם הזה יכולת להשוות בין שתי קבוצות. זאת אומרת שאם יש לי קבוצה אחת בעלת תווי פנים וקבוצה אחת של תווי פנים, הוא מסוגל לבצע השוואה ביניהם ולהגיד האם יש שוני בין שתי הקבוצות. אני ארחיב בהמשך על הטכנולוגיה הזאת. סליחה, יש התייחסות לגיל? כן, אני כבר אסביר על זה. אז מבחינת מהלך המחקר, מדובר במחקר מקרה בקרה, כאשר כל המקרים שלנו גויסו מהיחידה לגיל הרך כאן בסורוקה. כאשר בפועל הילדים, המשפחות הגיעו ליחידה לשם ביקורת או טיפול, ועוזרי המחקר הציעו להם להשתתף במחקר, כמובן שהסבירו להם מה מטרת המחקר, מה מהלך המחקר, ולאחר קבלת תפסי הסכמה מדעת מההורים, צילמנו את הילדים, ולאחר שאספנו את תמונות הילדים, גם נאסף מידע שונה, כמו גיל, מין, מוצא אתני, אדוס, רמת אוטיזם ורגרסיה, כמו כן נאספו עוד הרבה מאוד נתונים, אבל זה הנתונים שרלוונטיים לנו למחקר. בסך הכל נאספו תמונות מ-81 ילדים, כאשר היו לנו מספר קריטריוני הכללה והוצאה. קריטריון ההכללה החשוב הוא שכל הילדים אובחנו כאוטיסטים על סמך ה-DSM-5 והימצאו תמונה. קריטריון ההכללה היה לפי הסטנדרטים של חברת FDNA. וזיווגנו את קבוצת הביקורת על סמך גיל, מין ומוצא אתני, היות ויש לזה חשיבות מבחינת תווי פנים, כאשר היחס בין המקרים לביקורת היה 1:2, וכל קבוצת הביקורת נאספה מתוך הבסיס נתונים של חברת FDNA. וכמובן שהיות וכמו שסיפרתי לכם קודם, התמונות מקודדות ברגע שהן מועלות לאתר, לנו לא הייתה גישה לתמונות עצמם של קבוצת הביקורת. זאת אומרת שרק קיבלנו את הקבוצה עצמה לשם השוואה. אז מבחינת התוצאות, השלב הראשון שרצינו לבדוק, האם המדגם של התמונות שלנו מייצג את סך הכל הילדים שאובחנו כאוטיסטים ביחידה. אז התחלנו להשוות בין ממוצע הגילאים בזמן ההבחנה, ניתן לראות שממוצע הגילאים של הילדים שהשתתפו במחקר
עמד על כ-3 שנים, וכך גם ממוצע הגילאים של סך כל הילדים שהובחנו כאוטיסטים ביחידה, שהם בסך הכל, טוב, אני אסביר את זה אחר כך, זאת אומרת שמבחינה הזאת המדגם מייצג, כאן ניתן לראות את ממוצע הגילאים של הילדים בזמן תצלום התמונה, ניתן לראות שהממוצע עומד על כ-5 שנים. אפשר לראות שיש הבדל בין ממוצע הגילאים בזמן ההבחנה לבין הממוצע בזמן התמונה, היות ולרוב המקרים הילדים גויסו בזמן שהם הגיעו לטיפול או לביקורת, ולכן קיים פער מבחינת הגילאים. סך הכל הילדים שהובחנו כאוטיסטים ביחידה זה 456, סך הכל מספר הילדים שגייסנו למחקר, זאת אומרת שאספנו את התמונות שלהם, הוא 81, ניתן לראות שמבחינת... כמה תווי פנים? זה תווי פנים. למה 456? זה אלה שהובחנו? זה הכל יחד. זה לא כל מי שנותן תופס, לא כל אלה שמגויסים למחקר, זה כל אלה שעברו, קיבלו אבחון. כל אלה שעברו אבחון, לא כל אלה שבמאגר הגדול, בדייטאבייס הגדול? כן, בדייטאבייס הגדול, אבל הם לאו דווקא נותנים, חותמים על התופס כאילו הפרוספקטיבי. כן, הבנתי. אוקיי. אז ניתן לראות שהיו לנו כ-70% יהודים וכ-30% ילדים בדואים. ניתן לראות שגם האחוזים דומים לסך הכל האוכלוסיית האוטיסטים שהובחנו ביחידה. כן. זה כולם, זה גם התפתחות היחידה. זה גם מה? זה גם התפתחות הילד, זה נורא. כן, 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 זה כל... כל הילדים שהובחנו. שהובחנו, שנמצאים במאגר. ושהמאגר שלהם... לא רק אצלך. החל מ-2005. נכון. אין פה את אלה שהובחנו לפני... נכון. אוקיי, בסדר. ניתן לראות גם את הדמיון שהמדגם מייצג גם מבחינת... מגדר, אפשר לראות שיש לנו כ-30% בנים וכ-20% בנות. את אותו דמיון ניתן לראות גם מבחינת המודולה של האדוס, כאשר ניתן לראות כאן שיש לנו אחוז חסרים מאוד גבוה של כ-30%. וחשוב לציין כאן שהמודולה של הטודלרס מדובר על ילדים שהם עד גיל של 30 חודשים. וזה בא לידי ביטוי אחר כך שאנחנו נבחן את רמת האוטיזם. אז כאן מדובר ברמת אוטיזם של ילדים שהם לא טודלרס, כלומר מעל גיל של 30 חודשים. ניתן לראות שהאחוזים של רמת האוטיזם פחות או יותר דומים בין המדגם שלנו לסך הכל הילדים, ובמדגם שלנו היה כ-50% ילדים ברמת אוטיזם גבוהה. זה כאילו יצא אקראי, או שחיפשתם כדי לעשות שזה יהיה יצג? לא. זה הבדיקה. אבל אתם אקראי בחרתם, ובדקתם אם זה מייצג או לא? לא, אנחנו ביקשנו מההורים להשתתף, מי שישתתף, אז... כן. וכל הילדים, לראות אם יש הטעיה, אם יש איזשהו בייס, באלה שהסכימו להשתתף. כן. מי שיצא לא היה אקראי. היה. כן. כן, שמנו לכולם. מי הציעו לכולם מי שהסכים עליו? כן. כן, לא, לא. שאלה את זה. כן. כן, בדיוק. הציעו, כן, לפעמים גם לא הצענו כשהיה מגיע רק הורה אחד, שזה קרה הרבה פעמים. פה ניתן לראות את התפלגות רמת האוטיזם עבור מודולה של הטודלרס. ניתן לראות שהאחוזים פחות או יותר זהים. את האנליזה של רמת האוטיזם לא ביצענו בשל מדגם קטן מדי. קצת אני אסביר לכם על הטכנולוגיה של חברת FDNA, על אופן ביצוע השוואה בין שתי הקבוצות. אז יש לי את גרופ A וגרופ B. האלגוריתם צריך ללמד את עצמו מה ההבדל בין הקבוצות כדי שהוא יוכל לבצע את ההשוואה. אז הוא בהתחלה עושה מעין טסט פנימי שלו, הוא לוקח 50% מקבוצה A ו-50% מקבוצה B, ומבצע השוואות בין שתי הקבוצות. המטרה להשוואות האלה היא למצוא את האזור ההפרדה הכחול, שבאזור הזה הוא לא יכול לבצע הפרדה בין שתי הקבוצות.
לאחר שהוא למד את ההבדלים בין הקבוצות, זאת אומרת שלמד באיזה אזור הוא לא יכול להפריד ביניהם, הוא עובר ל-50% האחרים, ועובר תמונה-תמונה עבור שתי הקבוצות, ובודק עבור כל תמונה מה המרחק שלה מבחינת תווי הפנים, בהשוואה לאזור ההפרדה, זאת אומרת שזה האזור שהוא לא יכול להפריד. אז הוא לוקח למשל תמונה של מישהו מגרופ B, ובודק איפה היא נמצאת בהשוואה לאזור ההפרדה. כאשר... אני רוצה להרחיב פה, קצת להרחיב איך זה בעצם נעשה. בעצם האלגוריתם לוקח אקראית 50% מהילדים של שתי הקבוצות, ובעצם יש לו מכל תמונה, תדמיינו, תפקסלו את התמונה ויוצא הרבה מאוד פיקסלים, ויוצא איזשהו וקטור שמורכב מכל הפיקסלים של כל תמונה. ואז יש לו אוספים של וקטור, ואז בעצם אפשר מכל הוקטורים האלה לייצר וקטור שהוא של התמונה, ואז הוא מחפש את האזור, בעצם את האזור, את קו ההפרדה הטוב ביותר בין שתי הקבוצות של שתי הקבוצות. זה האזור ההפרדה שמסומן שם בכחול. ואז על כל תמונה שאחר כך שהוא לוקח מה-50% הנותרים, הוא שואל איך הוקטור שלה, וקטור הפיקסלים שלה, נראה בהשוואה כמה רחוק מאותו קו הפרדה, ובאיזה כיוון גם. יכול להיות קבוצה של תמונה של קונטרול לצורך העניין, שיהיה בכלל בצד של האוטיזם. אבל זה בעצם משתמש בפיקסל. עידן, אתם יודעים מה האלגוריתם? כאילו אפשר אחר כך לגזור את הפיצ'ר שהם החשובים? הם לא נותנים את המידע הזה. את האלגוריתם הם לא נותנים, זה הפטנט שלהם. אבל אפשר, כן אנחנו מבקשים את זה, אני יכול לתראה את זה, אזורים בפנים שהם יותר אינפורמטיביים לצורך העניין. זה באמת כל הפיקסלים? זה לא פיקסל, זה משהו אחר. הם הופכים את זה לפיצ'רס אחר. נכון, הם הופכים את זה לפיצ'רס אחר. פיקסל זה משהו שאפשר לקרוא לזה. כן. נכון. אז בפועל אנחנו מקבלים את הפלט הזה, שהוא למעשה התפלגות הסקורים, הם קוראים לכל מרחק בין אזור ההפרדה כסקור. ניתן לראות את ה... התפלגות של הסקורים של קבוצה A, למשל, זה הגרף הכתום, ואת הגרף הירוק, זה הקבוצה השנייה. כאשר ניתן לראות את המרחקים בשתי הקבוצות, למשל, יש לנו את המרחק 3 ומרחק מינוס 3, זה של הקבוצה השנייה. זאת אומרת שיש להם באמת שונות דומה? דומות בהתפלגות שלהם גם? מה שהגרף הזה נותן לנו, הוא שככל שהגרפים האלה רחוקים אחד מהשני, אני לא יודעת מה תידגים. ברור, אני מדברת בכללי, שכאן הגרפים, אני לא יודעת אם זה אילוסטרציה או זה תוצאה. זה תוצאה, אבל... זה גרפים מוחלקים, זה... אבל יש להם שונות מאוד דומה, כאילו, נכון. זה גרפים שמוחלקים, לקחו איזושהי התפלגות ועשו החלקה של ההתפלגות הזאת. אני מקבל את זה בצורה ויזואלית יותר יפה. מה שאנחנו לומדים מהגרף הזה למעשה, זה את יכולת ההפרדה שלנו באנליזה הספציפית. עבור כל אנליזה אנחנו מקבלים גרף נפרד, כאשר ככל שהגרפים נפרדים אחד מהשני וניתן לראות הבדל ביניהם, ככה יכולת ההפרדה שלנו גבוהה יותר. יש עוד שאלה. כן. כאילו בתוכנה מוחלט שכל האוטיסטים נגיד הם קבוצה אחת? או יש לו אופציה לחלק אותם? לא, אנחנו קובעים לו את זה. אני אומר, קובעת לו, זה קבוצה של אוטיסטים, זה קבוצה של ביקורת, גם בתוך קבוצת. לא, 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 זה חלק מהאנליזה. אני קובעת לו, זה קבוצה של אוטיסטים, זה קבוצה של ביקורת, וזה חלק מהאנליזה שהוא בודק בין הקבוצות הללו, מה ההבדל. עכשיו עוד דבר לגבי הגרפים, זה גרף שלא מראה, זה לא גרף של אנליזה אחת, זה גרף של 1,000 אנליזות שחוזרות עליו. כל פעם, כל אנליזה בוחר קבוצה אקראית של 50%, משווה לה את ה-50% האחרים, ולאט בעצם יוצא גרפים שיותר מוחלקים. כמו כן מתבצעת אנליזת רוק, כאשר אחוז ההפרדה שלנו זה ה-AUC, שהוא נע בין 50%, שזה למעשה ניחוש, לבין 100%. וכמו שעידן סיפר, ה-p-value שלנו תוצאה של 1,000 השוואות. זאת אומרת שהוא מבצע הרבה מאוד השוואות כדי, כדי לקבל את התוצאות שלנו. תראו לכם לפחות איזה דומיין של טכנולוגיה, neural nets, דברים אחרים. זה machine learning.
לדעתי אם לא השתמשו בניורל נט כי יש לך רק 500 דוגמאות חיוביות ולא צריך קצת אלפים, אבל אני לא יודע. אבל הבעיה היא שהם בעצמם לא הצליחו להגיד לך איך עובדות השיטות האלה. מקבלים את האינפוט בתוך את התמונה, ואז הם לוקחים חלקים קטנים של התמונה, וזה כמו המוח, יש את ה... את הניורונים ברטינה, ואז הם שולחים אינפורמציה לשכבה הבאה, לשכבה הבאה, לשכבה הבאה. כשהפרוססים נהיה יותר ויותר high-level, בסוף הזה יש איזה ניורון למעלה שאומר אוטיסט לא אוטיסט. מה גרם לו להחליט? גם אלה שתכננו את האלגוריתם ברוב. נכון, זה גם מה שהם אמרו לנו. אוקיי. הם צודקים. אוקיי. הם לא זאת אומרת, אי אפשר להפוך את מה שאנשים רגילים אליו, זה מה שנקרא rule based. אם המרחק בין העיניים הוא כזה, והאף הוא כזה וזה, זה לא עובד ככה. נכון, אין לזה שום קשר לזה. נכון, אי אפשר לעשות תהליך חכם של לחלק את סוגי המידע שאיתם עושים את הקלסיפיקציה הזאת, ואז לעשות כמה גרסאות של הסיפור, ולראות על סמך הנתונים, על סמך הדיוק. אפשר, אבל בתכלס עוד אין פתרון טוב למה שקבעה את האינטרפרטציה. מה, כמו שאני מזהה אותך בעשירית השנייה, אבל אין לי מושג איך עשיתי את זה, גם אין לי מושג איך הם עשו את זה. אני לא יודע מה עבר לי עכשיו, יש איזה ניורון שהחליט שאתה אילן. אני לא יודע אבל איך הוא החליט שאתה אילן. למשל המסתורים פה. אבל רגע, אני אומר עכשיו, נחזור למה שחשוב לזכור שם, כל השקופיות הבאות, מה שחשוב לזכור זה את המדד של ה-AUC, שהוא בעצם נע בין 50% לשטח תחת העקומה, שהוא אומר כמה טוב האלגוריתם יודע לזהות את הקבוצת האוטיסטים, או לא את קבוצת האוטיסטים, כמה טוב יודע להפריד בין שתי קבוצות. בסדר? כל שתי קבוצות שנותנים לו, כמה טוב יודע להפריד ביניהם, על פי התווי פנים שלהם. אז התחלנו בהשוואות. השוואה הראשונה הייתה השוואה בין המקרים לביקורת שלנו, וניתן לראות כאן שאלף כל היה לנו כזכור 81 מקרים ו-162 ביקורות, כאשר אחוז ההפרדה בין המקרים לביקורות עמד על כ-88% ומובהק. ניתן לראות גם בסקור דיסטריביושן שיש לנו הפרדה טובה, היות וניתן לראות הבדל בין את השוני בין הגרפים, לא יודעת כמה אתם רואים פה עם האור. זה חלק מהתמונות שאתם ראיתם גם במשחק. זה ממוצע תווי הפנים של קבוצת האוטיסטים לעומת קבוצת הביקורת. ואז שאלנו האם הכלי שלנו, האלגוריתם הזה, מסוגל גם לזהות הבדלים ידועים. זאת אומרת, ידוע שיש הבדלים בתווי הפנים בין בנים לבנות וכתלות במוצא אתני, אז רוצים לבדוק בשתי הקבוצות האם הוא יכול לזהות לנו את ההבדלים הללו. אז התחלנו עם הבדלים מגדריים, השווינו בין בנים לבנות בקבוצת האוטיסטים, כאשר ניתן לראות שיש לנו אחוז הפרדה של כ-70% ומובהק. כאן ניתן לראות גם את ממוצע תווי הפנים של הבנים לעומת הבנות. את אותה אנליזה ביצענו גם עבור קבוצת הביקורת. ניתן לראות שאחוז ההפרדה היה דומה מאוד לקבוצת המקרים שלנו, של כ-70% ומובהק. כאן שוב ניתן לראות את ממוצע תווי הפנים עבור כל קבוצה. זה גם דברים שחשוב להבין. אתם בונים פרדיקטור האם בן אדם הוא אוטיסט או לא, תקחו גבר הוא אוטיסט, פשוט. כבר יש לכם שמורים הצלחה. אז צריך, באמת בעיית האינטרפרטציה איכשהו מאוד מאוד מציקה בעולם הרפואה, ובגלל זה רופאים לא אוהבים את כל הממבו ג'מבו הזה שקורה פה. זה אחת הסיבות גם שעשינו מאצ'ינג לפי מין. זה היה לנו חשוב שזה לא יהיה... כן, אז הוא הולך על גבר ועוד איזה משהו עם מרחק.
אז את אותה אנליזה עשינו גם על סמך מוצא אתני, השווינו בין יהודים בקבוצת האוטיסטים לבדואים. ניתן לראות שאחוז ההפרדה שלנו עומד על כ-80% ומובהק. ניתן לראות בסקור דיסטריביושן שיש לנו יכולת הפרדה טובה, וגם את ממוצע תווי הפנים השונה בין שתי הקבוצות. יש משהו שיש יכולת הפרדה? כן, בהמשך אני אראה לכם את זה. ואז עברנו לקבוצת הביקורת וראינו שאחוז ההפרדה פה שונה מאחוז ההפרדה בקבוצת המקרים שלנו. פה הוא עומד על כ-90% ומובהק. ואז רצינו לדעת האם נוכל למצוא את אותם הבדלים שראינו בהתחלה בין מקרים לביקורת, גם אם נפריד על סמך מוצא אתני ועל סמך מגדר. נקודה חשובה בתוצאות הקודמות, להראות שההפרדה בין אוטיסטים ללא אוטיסטים היא הרבה יותר טובה, האלגוריתם מצליח להפריד בין קבוצות אוטיסטים ללא אוטיסטים, הרבה יותר טובה מה שמצליח להפריד בין בנים לבנות, בין בדואים ליהודים. שזה היה מאוד מעניין, אני ציפיתי שזה יהיה הפוך, אבל... אז ביצענו השוואה בין בנים אוטיסטים לבנים מקבוצת הביקורת, וניתן לראות שיש לנו... אחוז הפרדה מאוד גבוה של כ-90%. מה? וניתן לראות גם בסקור דיסטריביושן שיש לנו יכולת הפרדה גבוהה, וכמו כן ניתן לראות כאן את ממוצע תווי הפנים עבור כל קבוצה. אותו דבר עשינו לגבי הבנות. ניתן לראות שיכולת הפרדה בין בנות מקבוצת האוטיסטים לבנות מקבוצת הביקורת עומד על כ-80%. ניתן לראות בסקור דיסטריבישן שיש לנו הפרדה טובה. מבחינת חברת FDNA מספיק להם 10 מקרים עבור כל קבוצה. זה הדרישה שלהם. זה הכל שהאלגוריתם למד מכל הדאטה ועכשיו רק מיישמים. לא, לא, זה עבור כל טסט. כל טסט הוא עושה את זה בנפרד. כל טסט הוא לומד מהקבוצה? מספיק לו 10 מכל קבוצה כדי... הוא מייצר, על כל קבוצה מייצר זה כאילו אלגוריתם חדש. הוא מחפש את ההפרדה הכי טובה בין הקבוצה. כמה מדקים הוא נותן? מה? כמה מרשה מבחינת הרבה נכון? 10 בכל קבוצה. המינימום. ניסיתם להשוות את מספר הנבדקים בכל קבוצה? שזה לא... שגם לפעמים יוצר בייס בקלסיפיקציה. שזה פה שיש מספר כפול של קונטרולס מאוטיזם, אז טיפשים, אם הוא מנחש כל הזמן קונטרול, אז הוא יהיה צודק 2/3 מהמקרה. הבנתי אותך. יש כל מיני דברים טריוויאליים כאלה ש... זה רע, זה חשוב, זה שורת קשר. זה אגב בעיה ממש קשה, כי אוטיזם זה 1/60-70. עוד פעם, אתה מנחש על כולם שהם לא טסטים את הפעולה. עשינו מחקר מתוך, לא מתוך תמונות, אלא מתוך אלקטרוניק הלת' רקורד, הצלחנו להשאיר בערך בפקטור 5 את האבחון שנתיים לפני האבחון, אבל עדיין, רוב האנשים שאמרנו שאוטיסטים לא היו אוטיסטים. כמעט כל האוטיסטים היו בקבוצה שאמרנו שהם אוטיסטים, אבל להפך, זה בדיוק באמת בעיה של... יחסית קל לו לאכול כשקונטרול ואוטיזם הם אותו דבר, אתה מחפש... אבל בשביל זה כל הקט של ה-AUC, שתמיד יש לך השוואה שהשטח הוא בעצם איזשהו יחס בין הסנסיטיבי ובין היכולת שלך לזהות את האוטיסטים וגם לא לזהות את הלא אוטיסטים. כן, אתה הכנסת לו אותה כמות של קונטרול ו... אז זה מה שאני אומר, אילן צודק בזה שאם היחסים... לא, אם היחסים יהיו שווים זה יכול להיות... זה יכול להיות בייס, יכול להיות בייס אם אני מייחסים לא שווים, ולבדוק את זה באמת. כן. אוקיי. רגע, החום זה הקונטרול, שתי התרבויות. לא, הירוק זה... זה שני פימל. זה פיס של שני פימל. קייס וקונטרול. כן. כן. אוקיי. אז את אותה השוואה עשינו גם על סמך מוצא אתני.
כאשר מצאנו שיש לנו יכולת הפרדה בין יהודים אוטיסטים ליהודים מקבוצת הביקורת של כ-90%. ניתן לראות גם בסקור דיסטריביושן שמדובר בהפרדה טובה, ואת ממוצע תווי הפנים עבור כל קבוצה. ועשינו את אותו דבר גם לגבי הבדואים אוטיסטים מול ביקורת, כאשר יכולת ההפרדה שלנו עומדת כ-80% ומובהק, ושוב ניתן לראות את ממוצע תווי הפנים. נתתם להם תמונות של הילדים האלה כשהם היו תינוקות קטנים, עוד הרבה לפני האבחון? זה עדיין לא. זה שלב הבא. ואז רצינו לענות על השאלה השנייה של המחקר, שזה לבדוק האם ניתן להבחין בתווי פנים ייחודיים בתוך תת קבוצות, בתוך קבוצת האוטיסטים. אז לקחנו את רמת האוטיזם של ילדים שהם לא טודלרס, וביצענו השוואות, כמו שניתן לראות פה, אין תווי פנים ייחודיים לילדים ברמות אוטיזם שונות. זו דוגמה לסקור דיסטריביושן שהוא ממש חופף אחד על השני, זאת אומרת שאין לנו יכולת הפרדה בין שתי הקבוצות. כן, זה... מה זה minimal no evidence שהם היו חשודים והם... על פי האדוס. על פי האדוס, כן. אבל מה זה תשובה של no evidence? יש ילדים שקיבלו הפרעה של אוטיזם על פי ה-DSM, והאדוס שלהם היה כאילו בסדר. אז על פי האדוס הם קונטרול. על פי... לא בדיוק. הם קיבלו הבחנה, הגולד סטנדרט פה זה לספקותי ההבחנה הקלינית, ולא האדוס לעניין של עצם ההבחנה. והאדוס, כן, יש לו טעויות שלו, זה מחקר אחר שנעשה. נדבר עם התאי. יש כל כך הרבה של המינימל טונאות. כן, 12 מתוך כמה? 8. לא, לפחות, כי זה רק האדוס ה... זה הרבה הטודלרס. לא, זה בלי הטודלרס. זה בלי הטודלרס. זה בלי הטודלרס. הטודלרס לא היה לנו מספיק לבצע. כמה הטודלרס היו? 17? אני לא זוכרת. משהו כזה, 17. כן. זה בסדר, יש קורלציה. הבנתי, לפי שתי קריטריונים. כן, ויש לכם איזה... גם אפשרות. לא שמעתי, מה? להסתכל רק על קבוצת הילדים עם אוטיזם שקיבלו הבחנות גם על פי ה-DSM וגם על פי ה-DSM. זה אפשר גם לעשות. אוקיי, אז ביצענו השוואה בין הרמה נמוכה בינונית, נמוכה וגבוהה, וניתן לראות כאן שאין הבדל בתווי הפנים. אותו דבר גם לגבי רמה נמוכה וגבוהה, ושוב, אין לנו הבדל. האם בדקתם, האם המובהקות עולה מול קונטרול ככל שחומרת האוטיזם קשה יותר? לא, עשינו הבדלה בין... הבדלה בין תתי הקבוצות. כן, בתתי הקבוצות, כן. לא בדקנו את הקבוצות, וגם אפשר לבדוק את כל אחד מהקבוצות לעומת הקונטרולס. כן. ההשערה שלי, אני גם קצת מוטרד מהקוויז שעשית בהתחלה, כי התוצאות היו יותר מדי טובות. זה לא הגיוני בעיניי, כי קלינית, אני לא חושב שהילדים האוטיסטים הם כל כך שונים בפנים מילדים רגילים שכולם פה מנחשים בצורה כל כך מוצלחת את מי אוטיסט ומי לא. זה משהו לא ממש מסתדר לי. אני לא טוב בניחושים כאלה. מה, אם התוצאות יקרה לי, לא, מה שאני אומר, מה שאינטואיטיבית, קלינית, אני, יש לי תחושה זה שככל שהאוטיזם הוא קשה יותר, אז יש לילד גם יותר דברים נוספים, כמו מוגבלות שכלית או דברים התפתחותיים נוספים, אולי הילד הוא יותר, מה שנקרא, סינדרומטי, ואז תווי הפנים שלו היו יותר, יותר מיוחדים או יותר שונים, יותר שונים מקונטרול. אז השערה שלי שאולי זה מה שהעין שלנו קולטת, ואז באמת גם השאלה, אם אנחנו קולטים בעין את החלק האוטיסטי שהוא שונה, או את החלק
שההתפתחותי או הקוגניטיבי או whatever שהוא לא נראה לגמרי. צריך לזכור שמה שראינו זה תמונות ממוצעות, זה לא תמונות של ילדים. נכון. התמונות של ילדים יהיו אחרות. זה מיצוע של התמונות, זה משהו, אלגוריתם לוקח את הממוצע תווי פנים ויוצר תמונה אחת שהיא גם לא נראתה של ילדים. כן, תוך התחשבות אבל ביחס בנים בנות. כן. בקייס קונטרול כן? כן, כן. גם מוצא אתני וגם גיל. אותו דבר עשינו לגבי משתנה של רגרסיה, כאשר הכוונה היא בילדים שעברו רגרסיה. זה ילדים שבהתחלה התפתחותם הייתה תקינה, למשל בכישורי שפה, לאחר מכן הייתה הידרדרות במצב שלהם, שוב מבחינת תפקודי השפה בעיקר, ובמצב הזה הם הגיעו ליחידה. בשונה מהנון רגרשן שמלכתחילה הייתה להם התפתחות לא תקינה. וניתן לראות שאומנם ה-AUC הוא גדול במקצת מ-50%, אבל הוא יצא לא מובהק, כלומר אין הבדל בתווי הפנים בין הילדים שהם רגרשן לעומת הנון רגרשן. ואז, כמו שדיברנו הרבה על, כאן בשיח שהיה, על העניין של האזור המסוים בתווי הפנים, למעשה ביקשנו מצוות חברת FDNA לבצע אנליזה מיוחדת שבה הם יבצעו השוואה בין אזורים מסוימים בפנים במטרה לבדוק מאיפה נובע ההבדל שראינו בהתחלה בין המקרים לביקורת. לצורך כך הם השתמשו באלגוריתם מאוד מתוחכם שהוא שונה מהאלגוריתם שהשתמשנו עד כה. והוא למעשה חילק את הפנים לחלקים והשווה מבחינת חלקים. אז כאן מדובר על סך כל החלקים שהוא חילק. ניתן לראות שיש לנו יכולת הפרדה מאוד גבוהה של כ-95% בין המקרים לביקורת ומובהקת. פה מדובר על האזור של העיניים, קצת קשה לראות פה, יש כאן סימולציה של תווי פנים ומסומן איפה, על איזה אזור מדובר. כאשר השווינו בין אזור העיניים, בין המקרים לביקורת, ניתן לראות שיש לנו יכולת הפרדה מאוד גבוהה של כ-90% ומובהק, וגם לפי הסקור דיסטריביושן רואים הפרדה מאוד טובה. אבל שוב, הם אמרו מה? הם אמרו מרחק בין עיניים, מפתח העין, לא. הם אמרו מה הם משווים? זה האזור עצמו הם ישבו, אין, זה הכל. הם הגדירו אזור בפנים ורק הסתכלו עליו. כן, אני מבין שרק הסתכלו שלה. האלגוריתם הזה לא מודד, הוא לא מודד מרחקים או דברים כאלה. הוא מסתכל על תמונה, כמו שאיתן אמר. זה כמו, תחשוב על איזשהו בן אדם שמסתכל רק על האזור הפנים, הוא צריך להגיד. אז זה אנליזה שאחר כך... כן. עכשיו, בשלבים שהיא עושה, משתמשת... האלגוריתם האלה נוטים להיות סופר לא לינאריים. אתה רגיל דברים לינאריים. אבל זה, אבל זה... אבל זה כן דברים שמעניינים יותר, ולכן אנחנו עושים, משתמשים בתוכנות אחרות שכן מודדות, אבל אותן תוכנות כן מודדות את המרחקים ומנסים להבין מהם הפיצ'ר, מהם ה-MPAs בעצם שגורמו לאלגוריתם הזה לעשות את ההפרדה. כן. ניתן לראות שגם באזור האף יש הפרדה טובה של כ-90% בין המקרים לביקורת ומובהקת. ובאזור הפה הייתה הפרדה של כ-80%, שזו הפרדה טובה, אבל היא הפרדה פחות חזקה מההפרדות של העיניים והאף. כמו כן, ביקשנו ממנו לפי אזורים מסוימים. כאן ניתן לראות שזה מדובר באזור העליון של הפנים. יש לנו הפרדה של כ-90% בין ילדים אוטיסטים לילדים של קבוצת הביקורת. אתם נתתם להם את הדאטה הזו, ואחרי זה בדאטה שלא, האלגוריתם בכלל לא ראה, אתם בדקתם אם הוא צודק. או שלא. כל אחד מהאנליזות הוא תמיד בוחר 50% טסט קייס, סטאדי טריינינג ו-50% טסט. כל פעם מחדש הוא עושה, אחד הדברים שאני כותב לעצמי זה לבקש מהם לעשות פעם אחת, לקבל את הוקטור ההפרדה. לא, פעם אחת לקבל איזשהו וקטור הפרדה, ועל פיו לעשות כל מיני קבוצות, השפעות שונות לווקטור הפרדה. אתה תיתן להם חצי מהדאטה, תחזיק אצלך. בדיוק, זה מה שאנחנו עושים, נכון. זה מה שהיום אנחנו עושים. אוקיי.
כאן מדובר באזור התחתון של הפנים, ניתן לראות שיכולת ההפרדה עומדת על כ-70% ומובהקת. מבחינת חוזקות המחקר, מדובר בטכנולוגיה בעלת רזולוציה מאוד גבוהה, כאשר נעשה שימוש בתמונות דיגיטליות ואנליזה ממוחשבת, כאשר זה מהווה יתרון על מחקרים קודמים שלא השתמשו בתמונות, והם למעשה מדדו את ה-MPA הזה לילדים עצמם, והם בעצמם מציינים את זה שזה מהווה חיסרון, היות וזה גרם לטראומות מאוד גדולות לילדים, והשימוש בתמונות מפחית את רמת הטראומה. כמו כן, היות והמחקר נעשה ביחידה לגיל הרך, קיבלנו, אספנו הרבה מאוד מידע על המקרים שלנו. יש לנו מספר מגבלות. המגבלה הראשונה שכל קבוצת הביקורת שלנו נאספה מבסיסי המידע של חברת FDNA, לכן ייתכן שקיימים הבדלים בין קבוצת המקרים לביקורת, וזה יכול להוביל להטיית בחירה. כמו כן, היות וכל הילדים נאספו מהיחידה לגיל הרך, ייתכן וקיים קושי בהכללת התוצאות לאוכלוסיות אחרות. יש לנו מספר מסקנות מהמחקר. דבר ראשון, שנמצא שלילדים אוטיסטים יש תווי פנים ייחודיים בהשוואה לקבוצת הביקורת. כמו כן, נמצא שההבדל בתווי הפנים הוא חזק יותר בחלק העליון של הפנים, כמו עיניים ואף, בהשוואה לחלק התחתון של הפנים, כמו הפה. כמו כן, לא נמצאו הבדלים בתווי הפנים ברמות האוטיזם וברגרסיה, כן או לא. ומבחינת מחקרי המשך שימשיכו את המחקר הזה, נרצה לבחון עוד פרמטרים שונים בתוך קבוצת האוטיסטים, בהמשך לרמת אוטיזם ורגרסיה, נרצה לבדוק משתנים נוספים, וכן לבצע אנליזה על תמונות של הילדים מגילאים מוקדמים יותר. ותודה רבה על ההקשבה.